דליק, כלב מתוק ושובב, בן כשנה ותשעה חודשים אנחנו משערים, הגיע אלינו לפני מספר חודשים כאבים בחוליות, וכל הנראה הבעיה שלו היא איזושהי מחלה אוטואימונית שגורמת לו באמת כאבים במפרקים. דליק מקבל כרגע טיפול תרופתי יומיומי שעוזר לו להתגבר על המחלה האוטואימונית שלו, אבל זה לא מפריע לו להיות הכלב הכי שובב, חמוד ומתוק, שרוצה לשחק עם כלבים אחרים ושרוצה לחיות מחוץ לכלוב שהוא נמצא בו כל כך.